צומת המסע, סדרת הסקטים בנושא תפקיד ההורים בליווי הבחירה לישיבה גדולה, בהשתתפות רבני ויועצי מרכז האזינו, מגיש הרב יחזקאל גליק. פרק שישי, לא רק להתקבל, להתכונן, ההזדמנות בתקופת המעבר לישיבה גדולה, לזהות, לדייק ולסייע. עם הרב שמעון אורלנסקי, אחראי מחלקת קשב וריכוז במרכז האזינו. שלום וברוכים הבאים להאזינו פודקאסט. לאחר שבפרקים הקודמים עסקנו רבות בשאלת בחירת הישיבה, כיצד בוחרים, כיצד מבררים, ומהם השיקולים הנכונים בתהליך. אך לאחר שהבחור התקבל לישיבה, עולה שאלה נוספת וחשובה לא פחות. האם סיימנו את התהליך, או שאולי דווקא עכשיו מתחיל שלב משמעותי אחר? המעבר מישיבה קטנה לישיבה גדולה, אינו רק מעבר ממוסד אחד למוסד אחר. פעמים רבות מדובר במעבר הדורש מהבחור כוחות חדשים, עצמאות גדולה יותר, בשלות רגשית, יכולת חברתית והתמודדות עם אתגרים שלא בהכרח היו קיימים קודם. בפרק הזה ננסה להבין כיצד נכון לנצל את החודשים שנותרו עד תחילת הזמן, ואיך הורים יכולים לוודא שבנם מגיע לישיבה גדולה, כשהוא מוכן ככל האפשר להצליח ולצמוח לגדול כבן עלייה. נמצא איתנו היום הרב שמעון אורלנסקי, שידיו רב לא בעולם הנוער בכלל, ובעולם הקשב וריכוז בפרט. שלום הרב אורלנסקי. שלום וברכה. הרב אורלנסקי, הורים רבים, בחורים רבים, בימים אלו, נושמים לרווחה. הבחור מסיים ישיבה קטנה, בהצלחה. הוא התקבל לישיבה טובה, לישיבה שהם כל כך חלמו ורצו. באופן טבעי נוצרת לנו תחושה שעיקר הדרך כבר מאחוריו. האם באמת אפשר להסיק מההתנהלות של בחור בישיבה קטנה איך הוא יתמודד בישיבה גדולה, או שמדובר למעשה בשתי מערכות שונות שדורשות מהבחור כוחות ובשלות מסוג אחר לחלוטין? התשובה לזה היא נמצאת בשני הקצוות. מצד אחד ישנם דברים שהעולם של ישיבה גדולה יביא שינויים להקלה, ומצד שני יהיו דברים שהוא יביא להחמרה, ואני קצת ארחיב בזה. הדוגמה הראשונה שאני חושב עליה זה העולם של אורך השיעורים. יש איזשהו פלא פלאות בציבור שלנו שאני לא יודע מה התשובה על השאלה הזאת, אבל מישהו החליט וקבע שבחורים שמסיימים חיידר ועולים לישיבה קטנה, להם יש יכולת מופלאה להקשיב שעתיים וחצי לשיעור. משהו קרה שבין 14 ל-17, איזושהי יכולת בלתי רגילה. מילד בכיתה ח'? מכיתה ח', ממש הוא הקשיב 40 דקות, 50 דקות, פתאום שעתיים ורבע ביום. כיוון שאנחנו בפרק של מעבר משבקתה לשבקתה, לא נעריך בקסם הזה, אבל ציינו אותו. והקסם הזה הולך ונגמר, ברוך השם. אז זה דבר למשל, שהוא ממש צריך לשים אליו לב. נהיה מעשיים, יש הרבה שהתחילו טיפול תרופתי לקשב וריכוז בישיבה קטנה. בגלל זה. אז תשאל מה קרה כל השנים, אם יש קשב וריכוז, איך הם הסתדרו כל השנים. והתשובה, שקשב וריכוז, ואולי ניגע בזה בהמשך יותר בהרחבה, זאת הפרעה שהיא לא כמו דברים אחרים שאנחנו רגילים בעולם הרפואה, שמי שיש לו מספר מסוים בעיניים, הוא תמיד לא יראה מעבר למרחק מסוים. לא, קשב וריכוז יכול להיות שני אנשים באותו גיל, עם אותה רמה של הפרעת קשב וריכוז, ואחד תהיה לו הפרעה יותר גדולה והשני לא, בגלל שזה נקבע לפי הסביבה והדרישות של אותה סביבה אליו. ולכן ישיבה קטנה יכולה להיות אתגר מאוד גדול לבעל הפרעת קשב וריכוז, ובחיידר לא הייתה לו את הבעיה הזאת. אחד כזה עלול למצוא את עצמו בשנה הבאה, בישיבה גדולה, שוקל בחיוב להפסיק את הטיפול התרופתי, ונהיה קשובים לדבר הזה בעין טובה וחיובית. אבל עוד לפני קשב וריכוז, כי יש לי הרבה שאלות בנושא הקשב וריכוז. כן. אני מבין שישיבה גדולה וישיבה קטנה שונה במהותה, וגם בנושא עצמאות, וגם בדרישות אחרות בלימוד, כמו שאמרתם, ואחריות אישית גבוהה יותר, עוד התמודדויות שונות ומשונות. אבל בסוף, מה הם התחומים, אם ננסה למרכז את זה, שבהם בחור נבחן בישיבה גדולה, ובזה נמדדת ההצלחה שלו? בסוף, איפה הנקודות שבהם הוא נבחן?
בישיבה קטנה הוא ודאי הרבה יותר מפוקח, נקרא לזה. בישיבה גדולה, העצמאות היא בדרך כלל חוגגת הרבה יותר. מה הדברים שבסוף הוא נמדד בהם? ההצלחה נמדדת בהם, אני מתכוון. אז ההצלחה, שאתה מדבר על הצלחה, זה השאלה אם בעיני מי נמדד על ידי מי. וזאת בעצם שאלה בפני עצמה, מי מודד ואחר כך מהי הצלחה. כי יכול להיות שחלק גדול מהשאלה של הצלחה והיא הצלחה, היא בעיני עצמו. אנחנו בהאזינו המון פעמים רואים בחורים שמשוכנעים שהם פחות טובים ממה שהם, או לפעמים אפילו להפך. אין להם כל כך בגלל, כמו שאתה אומר, החופשיות הזאת והיעדר הפיקוח, ואין מישהו שמעמיד את הדברים בצורה כל כך מסודרת, אז לפעמים הבחור בעיני עצמו יכול לא למדוד נכון את הדברים. זה שמישהו אחר ימדוד אותו, זה בוודאי הלוואי והיה קורה, אבל בישיבות גדולות זה באמת כמעט ולא קורה, והדבר המדהים הוא שבשביל שיראו בחור בישיבה גדולה, צריכים שיהיה אחד משניים, או שהוא יהיה מצוין מהעריות הכי חזקים בחבורה, שאז כנראה שימו לב אליו, או בצד השני. ואז כנראה שנשמע... חייב להיות כותבי. כותבי. ויש המון אנשים באמצע הלוואי שבכלל ימדדו אותם, ושיהיה את התחושה שהם נמדדים. אבל אחרי שאמרנו את זה, כן, יש דברים שצריכים מאוד מאוד להימדד מבחינת הפעילות, ברגע שהוסר הפיקוח. וזה היכולת שלך לעמוד בזמנים מצד עצמך, להספיק נכון, לא ללכת לאיבוד, לנהל נכון את הסדר יום בשעות שלו ובתוכן שלו. והרבה הולכים שם לאיבוד בגלל, כמו שאמרת, העובדה שפתאום... זה גם הסדר יום ששונה וגם הניהול זמן. כן, בתוך הסדר יום, כן, בחור יכול לשבת שם ולהגיע בסוף למצב שהוא חסר סיפוק, כי הרבה מאוד מה שפעם ניהלו עבורו, עבר אליו, הוא ליד ההגה, והוא לא כל כך יודע לנהוג. הוא גם לא רגיל, גם אין את הפיקוח, ואני מוסיף שבל נשכח שהוא גם מתחיל מערכת חברתית חדשה. נכון. נפתחות לו אפשרויות, הוא יכול בלילה לישון. זה עולם שלם, שבו אפשר להכליל, וזה לא טוב, אבל אחרי שאמרנו את זה, בכל זאת בישיבות גדולות מאוד מקפידים, על זמני שינה, זמני קימה, על איפה אתה. ובישיבות גדולות מאוד לא. שוב, יש יוצאים מן הכלל לפה ולפה. אני נעשה איזשהו ממוצע, אתה ישן מתי שאתה רוצה, אתה מנהל את הלילה מתי שאתה רוצה, אתה נמצא בעולם של, לא רואים אותנו, ובמרכאות חופש. חופש זה לא טוב, כי מה עושים שם? כן. החופש הזה אמור להוביל, יש בזה היגיון שאמור להוביל אותנו לאחריות, אבל כן? זה דווקא מוביל אותי באמת לשאלה נוספת. האם יש קשיים שלפעמים מצליחים להישאר מתחת לפני השטח, נקרא לזה ככה, במשך השנים בישיבה קטנה, ודווקא במעבר לישיבה גדולה, שם הם מתחילים לבוא לידי ביטוי? השאלה אם לענות דווקא בתחום של הפרעות קשב וריכוז, או רחב יותר? בקשב וריכוז ודאי, אני רואה מה שנקרא מהתגובה שוודאי, אז אולי רגע לפני הקשב וריכוז. איזה עוד דברים יכולים לצוף דווקא בישיבה גדולה? קשיים שעלולים לצוף בישיבה גדולה, בגלל המעבר הזה לעולם של הישיבה גדולה, הוא קודם כל קושי רגשי, באמת קושי שבחור יכול להרגיש אחרי זמן שקוף. וואו. וזה גם קושי שקוף, יש לו איכות קושי יותר גדולה מקשיים אחרים. כי זה נורא קשה להיות שקוף, ונורא קשה לשקוף להסביר שהוא שקוף. כשכואב משהו, יכול נורא קל, או יותר קל להגיד כואבת לי הרגל, או קל להגיד אני בחרדה, אם נהיה רגע בעולמות של נפש, או קל להגיד אני מתבייש, או אני באי שקט. אתה לפעמים צריך לשבת הרבה זמן עם בחור, שהקושי שלו שהוא שקוף, כי הוא אפילו לא יודע להגיד אני שקוף, כי חלק מזה שזה שקוף, זה גם שקוף אליו עצמו. כן. שקוף ממנו. שקוף ממנו, זה שקוף אליו, וזה שקוף ממנו החוצה. זה קושי מאוד קשה. והוא לא כואב משהו מסוים. אם ניקח את זה לעולם של הגוף, זה כאילו כל הגוף עייף, או כל הגוף כואב, ומשהו לא מוגדר. כמו שאנחנו יודעים בעולם הפיזי, שכאבים לא מוגדרים הם הכי בעייתיים. זה קושי שצץ בישיבות גדולות. אנחנו רואים את זה הרבה. בחורים שנהיים שקופים. הם היו בישיבה קטנה, היה להם את החברה הסגורה, המסודרת. הם היו שם מבחינה חברתית במקום שלהם, מבחינה מול הצוות. היה משהו. וכשזה עבר אליו, ופתאום הגיעו הרבה חבר'ה אחרים,
שהוא לא הכיר, הם יותר חזקים, הקבוצות לפה, קבוצות לשם, השקופים האלה בעיניי זאת הבעיה הכי רגישה והכי כואבת. זו הבחנה יפה מאוד, כי בעצם אותה תחושת שקיפות נקרא לזה, היא מעצימה דימוי עצמי נמוך אם היה קיים קודם, קושי חברתי כמו שאמרתם, קושי בהתארגנות, קושי בלגייס את עצמו, אני מאמין שיכול לצוף יותר, כי זה משפיע על הכל. אבל אולי כן ניגע עכשיו בעולם הקשב. כשמדברים על עולם הקשב, אז אני תמיד כשמדבר על עולם הקשב אומר שהחטא הגדול זה להגיד קשב ולא לעשות את החלוקה המינימלית ראשונית בסיסית של הערוצים של הקשב. בקשב יש 4 ערוצים שונים של קושי, ו3 מהם ממש לא קשורים לקשב, וסתם קוראים לזה קשב, וזה כולל בתוכו עוד דברים. אז רגע נמנה אותם, ואחר כך נענה מתוכם על השאלה. 1 זה היפראקטיבי, 2 זה אימפולסיבי, השלישי קשב, מה שאמרנו שקשה להקשיב, קשה להיות מוסך, ובגלל שהוא מוסך קשה להקשיב, והרביעי זה הפרעת התארגנות. באופן מדהים, רוב ההיפראקטיביים, כאשר הגיעו לישיבה גדולה, הבעיה תיעלם. עכשיו הבעיה לא נעלמת לשום מקום. ההגדרה שלה כבעיה נעלמת. דהיינו, ילד שבחיידר, וגם בישיבה קטנה, היה מתרוצץ וקמה המקום, ולא יושב רגוע, ומסתובב יושב על הסטנדר או על המשענת של הכיסא, ומתקוף באמצע השיעור, קם ויושב, ומתרוצץ לסוף של הכיתה וחוזר, ההורים היו נקראים לאספת הורים, היו עושים דרמה מהסיפור הזה, והיה הרבה עוגמת נפש. קפוץ 7-8 שנים קדימה, בחור בן 22, מתרוצץ בה בסדר מצד לצד, מהארון הזה לארון הזה, לאויצר, חוזר, מצלם, כותב חבור, וזה, הוא מקבל דירה. הוא פתאום הפך להיות שהשדכנים מדברים בו, זה הפצצה של הישיבה. איפה הקופצנות זכתה מלהיות בעיה שקוראים לו כל אספת הורים להורים ויש דמעות, לבשורה, מה שאמרנו ברישה, זאת דרישה שמאוד משתנה, אז דווקא היפראקטיביים, צפויה להם פתאום עדנה מאוד גדולה, הם הולכים בבסמדר, כמו שנראה בסמדר של ישיבי גדאלה. אי אפשר לפספס אותם שם. אי אפשר לפספס, זה רק מוסיף להם מניות, תענוג. אתה מדבר על אימפולסיביים, בוא לא נעריך בזה כל כך, אבל זה גם משהו מעין זה, כי בגיל הזה יש יותר קל כבר לאדם שהוא אימפולסיבי, קצת להתנצל, קצת לשים לב, גם אם זה קורה לו, לבקש סליחה, שזה חצי מהבעיה של האימפולסיביים נפטרת, כשהם מתנצלים, כי זה בדרך כלל מילה לא במקום, או מעשה פזיז, אז הם טיפה יורדים מזה. מצד שני בחברוסה זה כן משרת אותם, כי הם קופצים מיד עם תשובות ועם הבחנות, נכון. דווקא האימפולסיביות שם משרתת. משרתת, שוב, יכול להיות מבחינת הנראות. נכון, מבחינת הנראות. עכשיו, יכול להיות שרם יגיד לו, רגע, עוד לא אמרת השאלה. נכון, יש אימפולסיביות בלימוד, והרבה פעמים, אבל זה בתוך הפרשה, זה בתוך הסוגיה, וצריך לנהל את זה נכון. הקשב, מוסכות וקושי להקשיב, מאוד מתחלקת. בין אלה שקשה להם רק בשיעורים וכולי, שלהם יהיה הרבה יותר קל. אלו שקשה להם במקומות רועשים והומי אדם, יכול להיות שצפוי להם החמרה. צפויה להם החמרה, כי הם מגיעים לבסמדרש פתאום, אני לא יודע כל ישיבה והמספרים שלה, אבל אם אתה מגיע פתאום למקומות שאפילו מקומות של 1,000 ויותר, הרבה יותר, אבל סתם בממוצע. אבל בדרך כלל זה פחות מהישיבה קטנה. זה יותר, כאילו בישיבה קטנה יש פחות. בישיבה קטנה היה פחות. וזה רעש עצום, וזה רוב היום, זה מאוד קשה להם. ואתה מוצא הרבה מאוד, מי שמכיר את זה בעולם הישיבה דיילס, את אלה שהולכים ללמוד בחדרש, או בבית כנסת ליד, או באויצר, אלה החשודים שלי. הם מתוקים מאוד, וזה מצוין. זה בדרך כלל שם. אגב, יש בהפרעות קשב חלק צריכים רעש בשביל לעזור להם לקשב. לא ניכנס פה לתתי הגדרות מקצועיות למען לא ישתעמם המאזין, אבל יש גם כאלה. אבל אלה בעלי הפרעת הקשב, ויש החלק הרביעי, התארגנות. עליו אפשר להרחיב בצורה מאוד מעניינת, כי זה סיפור שלם שבישיבה גדולה הופך להיות יותר משמעותי. הפרעת התארגנות היא הפרעה בתוך עולם הקשב, שבאופן כללי, ככה עכשיו בכל האוכלוסייה, חתך, היא נהיית בולטת יותר עם ההתבגרות.
בגלל שילד קטן, אין הרבה דברים שהוא אחראי. ניקח הפרעת התארגנות לילדים קטנים, אם יש זה מאוד חריף, הם שוכחים, הם מאבדים דברים. אני תמיד שואל להורים, מאבד רב-קו, מאבד סוודר, מאבד עיפרון. אבל אין הרבה דברים שהוא אחראי. כך סתם אדם בן 30 שיש לו הפרעת התארגנות, והוא בעל משפחה, ויש לו משפחה להחזיק, או משרה, משהו, הרבה יותר דברים מונחים לפתחו, וזה הגיל בשביל שאתה נהיה אחראי על דברים, וקודם כל על הסדר יום שלך, על הזמן, על הלהיות בזמן, ועל הלימוד. על הסידור של המיטה שלך ושל החדר, כן, בכל רגע ביום נכון, זה כמעט פוגש אותך. כן, ועל התוכן הרוחני. אתה אמור, זה לא יש ויקטנה, שקבעו את האספק בדיוק, ויש חודשיס, ויש שבועיס, ויש בדיוק מאיפה לאיפה, שזה בעולמות של הפרעת התארגנות, אנחנו כל היום מנסים לחסוך לילדים, לצעירים את ההתארגנות ולארגן במקומם. ובלימוד יש המון נושא של התארגנות, ובישיבה הגדולה צפוי החמרה בזה. את אלה אנחנו רואים, מתחילים לקחת טיפול תרופתי בישיבה גדולה. ואלה הם דברים שאתה שואל אותי היום, בתקופת המעבר, כדאי לשים עין היום, חודש סיוון, על הנקודות האלה. מעניין. אז הורים רבים, בכל פודקאסט אני אומר את זה, הורים שמקשיבים לנו, זה הורים שחשוב להם לדייק, הורים שחשוב להם לא לטעות, לא לנסות בכל אופן לא לעשות טעויות. אז הרבה הורים ששומעים אותנו, מדברים על קשב וריכוז, מיד אומרים לעצמם, אבל הבן שלי יושב בשיעורים היום בישיבה קטנה, מקשיב, מביא ציונים סבירים אפילו טובים, איך באמת אני יכול לדעת האם יש בכלל מקום לבדוק את הנושא, או שבעצם אין סיבה לחשוב בכיוון הזה. זאת אומרת, באיזה שלב או מה הנקודות שאמורות להדליק אצלי איזושהי נורה אדומה? מי שעד היום הנושא לא עלה, אני לא חושב שצריך להתחיל לחפש בעיות. אבל מי יש אוכלוסייה גדולה, שהולכת הרבה שנים, עם איזו אמירה של אולי יש לו, אולי אין לו, בואו נחכה. הם יכולים לסחוב את האמירה הזאת. בינתיים הוא מתמודד יפה. מתמודד יפה. הם יכולים לסחוב את האמירה הזאת 6, 7, 8 שנים. או מכיתה ב' או מכיתה ח'. אתה בהחלט יכול להגיע למצב שבחור היום, בחודש סיוון, בסוף שבקטנה, כבר בשיעור א' דיברו על זה, וכבר בכיתה ו' דיברו על זה. והרם קיוס כבר אמר משהו? אמר משהו, אבל הוא גם אמר, תשמע, אתה יודע מה, זה תחלת שנה, בואו ננסה נראה, ובחנוכה הוא אמר, הוא מתמודד עם זה, וככה סחבו, וזה היה לא רע. אולי אמרו שהוא בסדר ג' קצת קשה לו. כן, אבל אנחנו לא מדברים שתייחו, שהוא באמת הצליח, מי שתייח, כנראה גם יתייח הלאה, אבל מי שבאמת הגיע למצב, ואני רוצה רגע להסביר למה, זה לא תיוח, כי זה נוגע למה שאמרנו, לכלל הזהב בהתחלה, הפרעת קשב, היא לא מוגדרת באופן מדיד, כמו שמודדים אצל האופטומטריסט, מספרים ואותיות במרחק מסוים מהעין, קובע מה יש לך. לא. היא נקבעת, גם אם עשו לך MRI, וראו את גודל ההפרעה ואת החוסר בחומרים במוח, זה עדיין לא יגדיר את ההפרעה. יגדיר מה הסביבה רוצה ומה הכישרונות שלך. בוא ניקח 2 בחורים, עם אותה הפרעת קשב. ואם לומדים באותה ישיבה ולומדים את אותו חומר, ואחד קצת יותר מוכשר מהשני, מוסכם עלינו שלשני היותר מוכשר, הפרעת קשב תהיה יותר קלה להתמודדות, כי כנראה שהכישרון יעזור. מפצה על זה. מפצה. עכשיו, קח את שניהם עם אותו מספר משקפיים, המוכשר לא יפצה על כלום. זאת הפרעה שהיא מאוד מאוד רפואית, ביולוגית, מדברים עליה במונחים של תרופות, אבל היא מחוברת ב-DNA שלה, להתנהגות, לסביבה, לתרבות, לדרישות, ולכל הרקע שלך. ולכן, הנקודה הזאת היא מה שאני אומר שלא תייחו. באמת ראינו בחור שיכול להתמודד עם ההפרעה, חשדנו, אפילו הבנו שיש לו, אבל הוא יסתדר בלי תרופות. אחד כזה צריכים לחשוב היום בסיוון, מה נקודות הקושי שהיו לו, שאמרנו שהוא מתמודד יפה, ואולי נהיה ערניים ששנה הבאה זה לא משהו. דהיינו, נניח שאם הרגשנו שבשלוש שנים האחרונות, או בשנה האחרונה, באזור 7 בערב, הוא כבר ככה התחיל לסחוב חלש, ואמרנו, לא נורא, איך אמרת מקודם, סדר ג' וסדר ג' שבקטנה כבר מ-9, אנחנו בסוף, אם אנחנו רוצים ששנה הבאה הוא ילמד עד 10:30 או עד 11 בלילה, אנחנו צפויים למשבר. אז אני לא יכול להסיק מהשנים האלה לשנה הבאה. אז בחור כזה נהיה יותר ערניים. ועוד כאלה דוגמאות שיכולים... חשוב לי כן עוד איזה 2-3 דוגמאות, קושי בהתארגנות, שכחנות. אז זה לגבי הזמנים. זאת אומרת, אלה שאנחנו שמנו לב שסוף היום, באזור 7-8 בערב, הם כבר לא.
וזה זרם לנו. זאת אומרת, יכול להיות שהם עדיין יושבים בסדר, אבל הם לא במיטבם. הם לא במיטבם, וזה היה בסדר. זאת אומרת, בחור שישב... זה עבר. כי כל היום היה לו מצוין. כן. היה לו איזו ירידת מתח בסדר ג' ובלענו את זה, וזה באמת בצדק. לא נתנו לו תרופות. הוא יכול להיות אצלנו, והחלטנו בצורה מושכלת, הוא לא צריך תרופה. למרות שהסדר ג' קצת ברח לו. כי לתרופה יש את המשמעות שלה, וסדר א' היה מצוין, סדר ב' היה מצוין. שיעורים הוא היה מצוין. שיעורים היה מצוין, התמודד יפה. אנחנו יודעים שלקראת 8-9, בסדר, בישיבה קטנה, החלטנו. ההחלטה הזאת לא תקפה לשנה הבאה. לא תקפה. אני לא יודע אם כרגע נתחיל לתת לו או מה, אבל הוא כזה בחור, ויש רבים כאלה צריכים להיות מאוד ערניים. שנה הבאה מדובר על סדרי לימוד, שנגמרים עוד 2-3. גם נגמרים, וגם הסדר א' וגם הסדר ב' הם ארוכים יותר בעצם. כן. כי אין את ההפסקה של השיעורים. נכון, ולכן זה דוגמה אחת. בחורים שהיה להם קושי, ובישיבה קטנה אנחנו יודעים, המון הורים לקחו את המשימה של להעיר את הילד בבוקר. אבא מאיר, אמא מאירה, זה עליהם. והם יודעים, או בתוכי ליבם או בגלוי ממש, שבלי זה הוא לא יקום. עכשיו, אני רגע רוצה לסייג, לא כל מי שלא קם בבוקר זה הפרעת קשב, זה עולם שלם של חינוך שלא לי לדבר עליו. אבל אם זה קשור להפרעת קשב, וזה קשור לזה של חוסר יכולת קימה, ולצד זה אולי בקשר ישיר חוסר יכולת לישון בזמן, ששוב, בעולם ישיבות קטנות, בסוף אתה ישן בבית, ובסוף לאבא ואמא יש איזושהי אמירה, בבית ממוצע, בשעה מסוימת, נא ללכת לישון, הבית נרדם, יש חושך. יש יותר סמכות גם להורים. יש סמכות ויש, כן, יש כפיפות וכו'. כל זה, אלה הם כלי סעד לבחור הזה עם ההפרעת קשב, שהוא נשען עליהם, והוא ישן בזמן בגלל סעדים, וקם בזמן בגלל סעדים. הסעדים האלה ניטלים ממנו. כלומר, אין את האמא שתתרוצץ מ6:30 להעיר אותו, בתקווה שב7:15 הוא... אין, וזה... יש מאוירר שעושה אולי 2 סיבובים במקרה הטוב. כן, וצוחקים עליו וכו'. ולבחור עצמו יהיה... לאמא יש כפיפות, לאבא יש כפיפות, אבא מעיר אותך, אמא מעירה אותך, אתה קם, אם אתה לא קם, הם גוערים בך. גם הראשי ויגר בך אם לא תגיע, יש פה גם את המוטיב הזה. ולישון בזמן. ולישון בזמן, שוב, זאת בעיה שבעולם ישיבות גדולות, לא כל שלוש בזמן של הפרעת קשב. אבל אם זה נובע משם, בחור כזה יכול להגיע בשנה הבאה, ומהר מאוד ליפול למשבר בנושא הזה. אז כמובן, בחודש אלול, כולם יקרו, הכל בסדר, אנחנו מסתכלים 2 צעדים קדימה. שם תהיה בעיה, כי הוא מעולם לא עשה את זה מצד עצמו, וגם יש לו קושי. בחור כזה, אנחנו צריכים להיות צפויים לתשובות ולתשובות בזמן. דוגמה נוספת. אגב, קשיי רדמות, יכול להיות להם גם איזושהי נורה? אם קשיי רדמות, אז הם כנראה גם יהיו בישיבה קטנה. פה אני מדבר על הישיבה קטנה. כן. אם בישיבה קטנה ההורה אומר, הוא כבר מה שדיברתם עד עכשיו, מסתדר לאבא, והוא אומר, כן, האמת שגם קשה לו מאוד להירדם בלילה. יכול להיות קשור? קשיי רדמות יכולים להיות קשורים להפרעת קשב בהחלט, כי הפרעת קשב לפעמים פוגעת מה שנקרא אצלנו בריתמוס. זאת אומרת, קצב החיים משתבש. לא אצל כולם, שוב, לא אצל כולם. אבל יש כאלה שקשיי קשב פוגעים להם בריתמוס הפיזי. זאת אומרת, זה מגיע עד ביותר צעירים לקושי בגמילה ודברים מהסוג הזה. כל הקצב הפיזי לא מבוסת. הפרעת קשב זה הפרעה בוויסות. ולפעמים היא פוגעת בול בוויסות של הקשב או של זה, לפעמים היא עושה לרוחב. כן, הרבה מאוד קשיי ירדמות, וזה נובע מהפרעת קשב, אבל בדרך כלל אלה עלינו עליהם קודם, והמלטונין וכולי שניתן. וזה דווקא לא משהו שאני אראה בו שינוי מהישיבה קטנה לישיבה גדולה. נכון. הוא כבר היה. אבל אלה שלא מתארגנים לשינה, אלה שהקושי בהתארגנות הוא פשוט לכבות את היום ולהדליק את היום לפי צורה מסודרת, במקום הזה הם לקויים, אלה הם שבישיבה הגדולה, וואו, יהיה קשה. ואתה יודע מה, כשאני מדבר על זה עכשיו, אני חושב שעוד לפני הכל, שתכף נחשוב מה לעזור להם, לו ניידע אותם בצעידה לדרך, מוישי, הנקודה הזאת הולכת להיות קשה, תהיה ערני, תבוא לדבר איתנו עליה, או עם מישהו, לצייד אותו, כשכולנו נעשה מזוודה על הילד, ישיבה גדולה, ונשים שם ארגז כלים, ונשים שם ממתקים ומכתבים מהאחים הקטנים,
וכל מה שצריך לארון, כדאי גם לתת כמה ממתקים שיעזרו. להצביע על נקודה כן, לצייד אותו, כמו שאתה נותן לו את השוקולד, שזה יום אחד שיקום בודד ויגיד מה אני עושה פה, יהיה לו שוקולד בארון. או עוגה של אמא, אז יש לו גם את הציידה. אותו דבר, יהיה לו גם שיהיה לו קשה, הוא יגיד כן, כבר אמרו לי את זה מראש, ויהיה לו להחזיק בזה, שהוא ידע שהוא הכינו אותו לזה, ויכול לדבר על זה, יהיה לזה כבר, אני עוד לא יודע איזה תרופה ניתן, אם ניתן תרופה, עצם זה שנתנו לו את ההודעה מראש הזאת, ושזה יקרה, הוא יוכל להיאחז בזה ולא להגיד, וואי, מה קורה לי, הולך לאיבוד. כמובן שזה צריך להיות בשיח מאוד סטרילי ועדין, אבל כן, לא נעריך בזה, זה כבר ערכנו בפרקים אחרים. אבל פה אני מתחבר לשאלה נוספת שמסקרנת אותי. כן. בחור שהובחן בעבר עם קשב וריכוז, ונטל טיפול תרופתי. והוא מספר לנו שבתקופה האחרונה, ככה שיעור ג' חזורס, לפני המבחנים של ישיבי גדלה, אז הוא בתקופה האחרונה כבר לא כל כך מקפיד לקחת את התרופה, ובתחושה שלו אין לזה שום משמעות, זה לא פוגע בו, הנה אני מרגיש, אני ממשיך את היום. הכל רגיל, לא רואה הבדל. עד כמה נכון לנו כהורים להתעקש על המשך טיפול, והאם יכול להיות שדווקא המעבר לישיבה גדולה הופך את הנושא הזה למשמעותי הרבה יותר מאשר בישיבה קטנה? אני חושב שאת החלק הזה כבר הבהרת, האמת שזה משמעותי. אבל האם לנו כהורים נכון להגיד לו, תשמע מוישי, אני מבין, נכון, אתה מרגיש הרבה יותר טוב, אבל עדיין. בוא נלך רגע לשאלה שלך ממקום של שאלה אחרת בתוך השאלה הזאת. כמעט כל מפגש שלנו עם הורים שמתחילים, שמבינים שצריך לקחת טיפול תרופתי, יש כמה שאלות שאנחנו יודעים מתוך שנה שישאלו אותנו. אחת מהם היא, תגיד, לכמה זמן זה? אם הורה לא שאל, הוא יתקשר אחר כך. כן. אין אפשרות. לכמה שנים זה? ומעניין שאחת התשובות לשאלה הזאת, התשובה, סליחה, הכי פופולרית לשאלה הזאת אצלי היא, אני לא חושב שצריך לקחת זה כל החיים, ויש גיל שהאדם יחליט לעצמו מה כן, מה לא. הבעיה הזאת לא חולפת. מצד שני, מקבלים כלי התמודדות. אתה שואל אותי, אני אומר, מתי הזמן הראשון שכדאי לשקול הפסקת תרופה? זה משהו כמו אחרי התקופה הראשונה בישיבה גדולה. ואני מסביר למה, ופה יש גם תשובה לשאלה שלך. כמו שאנחנו מבינים שכשרכב או אדם יוצא למסע להר, וההר הזה השיפוע שלו הוא לא אחיד. בהתחלה השיפוע שלו הוא יותר מתון, ואחרי כל כמה קילומטר יש איזו החמרה, והשיפוע נהיה יותר תלול, ואז עובר למסלול, נהיה יותר תלול. אתה מבין שאם האדם הזה הולך עם איזו מימייה של מים, אין היגיון שכל פעם לקראת המעבר הבא לשלב היותר תלול ויותר קשה, הוא יחליט, שמה, אולי לא צריך מים. לא הגיוני. אתה צריך כפול, או לפחות תישאר עם המים שלך. אנחנו מכיתה, לא יודע, מכיתה ב' ג', אנחנו כל הזמן מחמירים את השיפוע. אתה עולה מתחיל גמרא, ואז בזין, ואז בח', ואז בישיבה קטנה, שיעור א', לא דומה לב', ג' בישיבה קטנה, והרי כל שרם אומר לך, תשמע, זה לא כמו שנה שעברה, זה הרבה יותר קשה. ואז עולים לישיבה גדולה. השלב הראשון שאני מכיר בעולם התורה, בעולם ישיבות, שבו כאילו מפסיקים להעלות את השיפוע, והוא מתחיל להיות יציב, זה איפשהו קצת אחרי תחילת ישיבה גדולה. יש בישיבה גדולה גם איזושהי החמרה בשיפוע, זה כבר ישיבה גדלה, כמו שאמרנו, מהרבה דברים, אבל הרגע שהתייצבת שם לא יכול לתת זמן, זה לא יודע אם זה שיעור א', ב', חורף, קיץ, אבל יש משהו מתייצב. כנראה שוודאי לא בתחילת שיעור א', לא בתחילת שיעור א', בדיוק. יש משהו שמתייצב, ושם אני מוכן לבוא עם בחור לאיזושהי עסקה, תשמע, תבוא לשם, התייצבת בשביל האלה, אני מוכן ללכת לך למסע חדש, בוא נוריד את המימייה, ונראה איך אתה זורם. כי אני לא צפוי לאיזה החמרה פתאום, ואתה פתאום בלי מים. אז ממילא גם פה התשובה, לחשוב שלפני שבגדי, אני אתחיל את השבגדי בלי כדור, זה מחשבה מאוד פופולרית, זה בחור בשבעה קטנה, יש לרבים מהם חלום כזה, אני אבוא לשבגדי, אני אזרוק את הכדור, ואני לא רוצה להילחם בהם, אני רק אומר להם, חבר'ה, עוד חצי שנה עם החלום, בסדר? בואו נדבר, אנחנו איתך בחלום, אבל בואו נבחן את זה, לא לפני... לא בחלק התלול. כן, בדיוק, לא לפני התלות. כן, אז נכון, החלום שלך להתחיל בלי שבגדי,
תוותר לנו קצת, ולעצמך, ותרחם על עצמך, ותתחיל כמו שהיית. ואנחנו נהיה קשובים אליך אחרי תקופה. התייצבת, אתה יודע מה מקומך, אתה יודע שאתה בסדר, אתה זורם. נעשה הערכה מקצועית נעשה מחודשת. הערכה מקצועית ונהיה איתך עם האפשרות. אולי ילך, אולי לא, אבל בטח לא לפני. זה מעניין, כי האמת שכמו שאני יודע, התרופה מעבר לזה שהיא מסייעת ללימוד, אוקיי, לשטייגן, היא מסייעת גם להתארגנות, לניהול העצמי, לדברים האלה שדיברנו עליהם, שזה יכול להיות קושי בישיבה גדולה. אני חושב שזה מכפיל זאת אומרת, את הסיכון בלהפסיק בתחילת ישיבה גדולה. נכון. בכל מקרה, אבל אוקיי, הורה ששומע את הדברים, מקשיב, קשוב, אומר, אולי באמת יש פה משהו, אולי כדאי לבדוק. איך נכון לעשות את הבירור הזה בצורה אחראית, בצורה מקצועית, שמצד אחד לא נפספס קושי אמיתי, ומצד שני לא נמהר להדביק כותרות, תוויות, או אפילו מסקנות לא נכונות. תראו, השאלה הזאת מכוונת אותנו לנקודת זמן שהיא קריטית, של מה שנקרא שלהי הישיבה הקטנה. והתשובה שלי תהיה מכוונת ומותאמת לנקודת הזמן הזאת, שאנחנו פשוט נפגשים ומדברים, ואנשים ששומעים את זה היום. יש ייחודיות וסגולה מאוד גדולה לימים הבאים עלינו לטובה בתחום הזה. מדוע? התחום הזה של אבחונים, ואני כרגע נדבר על אבחון של הפרעת קשב, אז זה תחום שבו יש צורך לבדוק טוב גם את שלב התחלת הטיפול והסיוע. שוב, אם נלך רגע לדוגמה שהשתמש בה קודם הרבה, משקפיים בדרך כלל בדק אותך אופטומטריסט, אם הוא לא טעה או מביא לך את המספר הנכון, אתה שם אותם, יוצא מהחנות וחייך משתנים לטובה. לא ככה הדבר פה. יש צורך גדול מאוד בגלל המורכבות של הבעיה, וגם שהפתרונות הם לא כאלה משקפיים. לא מדויקים. לא מדויקים ומשתנים. יש צורך לעקוב אחרי החליפה הזאת שתתאים למי שלובש אותה. מדהים שאת כל האבחון בדרך כלל מי עושה? ההורים, נכון? זה רפואי. מי הולך עם הילד לרופא? מי הולך עם הנער הזה לאבחון? אבא ואמא. אבא ואמא של ילד בישיבה קטנה, כמה רואים אותו ביום? כמו שדיברנו קודם, מהירים אותו ומרדימים אותו בלילה וזהו. ובסופו של דבר, בישיבה קטנה, הצוות הוא זה שרוב היום רואה, הוא חווה את הדברים, והוא גם צריך לחוות, הוא העין שלנו ליעילות הטיפולית, והוא לא נמצא בחדר הטיפול, וצריך להביא, באבחון, צריך להביא את הדעה שלו, כמובן לא ניכנס לזה עכשיו. זה זמן כרגע שאפשר לנצל לתהליכים, שעוד חודש כבר לא יהיה אפשר. זאת אומרת, מאחרי 17 בתמוז, לא כל כך יהיה מקום לבקש מהצוות, בוא תבדוק לי את הבן, איך הוא, אחרי שהתחלנו לעזור לו, כי אחרי 17 בתמוז, בישיבה גדולה, בישיבה קטנה, האנרגיות הן כבר למסיבות סיום, ולסיומים ולפרידה. כלומר, לנצל את הזמן שעוד יש לנו... לנצל את הזמן הזה עכשיו שיש לך שני עיניים של רם שהיה איתו ומשגיח איתו 3 שנים, ואתה אומר לו, תשמע, אנחנו עכשיו מנסים לעזור לו, לשים עין, או לשים עין על הקשיים יותר, או אם הצלחנו עכשיו, חשבנו שזמן טוב לטפל בו, זה זמן מצוין להגיד לו, בוא, תיתן לי את סיוון תמוז עם העיניים שלך, מה קורה, שיהיה לנו מידע, כי אנחנו בבית לא יכולים באמת לראות אותו. זאת אומרת, אנחנו נביא את הקולות שלנו מהבית, אבל בסוף יש איזה 10-11 שעות שהוא אצלך. שם, ובפרט אם מדובר על קשיי קשב או קשיי התארגנות, שאנחנו פשוט, הישיבה רואה אותו, אז אנחנו פשוט יכולים להיות אלה שהולכים איתו לרופא, אלה שהולכים לבית מרקחת לקנות, ואלו שאחראים עליו מבחינה חוקית, אנחנו אפוטרופסים, אבל אין לנו שום מידע. זאת אומרת, האינפורמציה שאנחנו נביא לחדר, היא לא תהיה בהכרח נכונה. היא תקשה על ההבחנה. תקשה על ההבחנה, וגם לגבי ההתאמה הטיפולית. ואל תצפה שהיא בישיבה גדולה, בחודש אלול, או אולי אף פעם, המשגיח ממש יעקב איתך כאחד מתוך 1,000 בחורים על הבן שלך. וגם אנחנו לא בהכרח נרצה לשתף אותו, כי הרבה מפחדים משידוכים. טוב, זה נקודה צדדית כבר. שעקפנו עד עכשיו, אז מה עכשיו נחשוף אותה? אז לכן, זה זמן קדוש, ממש בימים האלה, לעשות דברים יחד עם הצוות. רגע לפני שנצא מעולם הקשב, אני חייב למי אנחנו פונים בשלב הראשון? כל אבחוני הקשב בסופו של דבר צריכים לעבור אצל רופא מוסמך, שזה או נוירולוג, גם פסיכיאטר, אבל זו לא מילה שמחבבים אותה.
למרות שחלקם מצוינים בתחום, ויש היום עוד מחלקה שלמה שנקראת רופאי קשב, שזה רופאים רגילים, רופאי ילדים, רופאי משפחה, שעשו הכשרה קצרה, ומדינת ישראל נתן להם את האפשרות להבחן קשב וריכוז. צריך להגיע הכי מהר, מי שיש לו ספקות כאלה, זה הזמן עכשיו לעשות כל השתדלות, להגיע הכי מהר לאיש מקצוע, ולהתחיל להריץ את הבדיקה היום. טוב, אבל כמו שאנחנו יודעים, לא כל קושי הוא בהכרח ADHD, הפרעות קשב וריכוז. יש קשיים נוספים. הייתי רוצה קצת להרחיב טיפה יותר את היריעה הרגשית, אולי תחכים אותנו. קשיים נוספים שיכולים להיות לבחור שהורה רוצה לבדוק בתקופה הזו. אתה פשוט לוקח אותי להמשיך באופן טבעי את המילים האלה שאמרתי קודם, של הקדושה והמיוחדות של התקופה הזאת מהיום ועד ראש חודש אב ועד 9 באב. תראו, הצוות של הישיבה עכשיו סיים בגדול את המבחנים של המשמר היוצא והמשמר הנכנס. כבר נגמרו הדילים. כל מה שהיה עסוקים בלהוציא לישיבות גדולות, רובם המוחלט כבר סודרו, לקבל את השנה הבאה. אין כבר הרבה מתחים, הרם שלך, של הילד שלך והמשגיח כבר לא נמצא איתך במתח. בוא, אנחנו בסיוון, בסוף ישיבה גדולה, בישיבה קטנה. גם אם שנתיים היה איתו כל מיני מתיחויות, או לא הכרת אותו, או היה דברים, עכשיו כולם רגועים יותר, כי זה לקראת הסוף. אם יש לכם איזושהי שאלה, אתם לא בטוחים לגבי המצב החברתי של הילד שלכם. יש לי רע לכם שאלות, אולי יש לו איזשהם חרדות שחשבתם שיש לו. ראיתם משהו במצב רוח שלו. עד היום, לחצים, ראיתם קשיים בחברותות, ראיתם קשיים בחדר, עד היום לדבר על זה, עשה בלגן. אני אבוא, יעורר אותו, אז אולי אנישו, או אני אבוא, אולי ישימו. היום זה נגמר. זה ימים... זה קור ציום כבר. כן, וזה ימים איכות, כולם משוחררים. תנצלו, תבואו אליהם עכשיו, תגידו, תשמע, כבוד הרב, עכשיו זה לא דיון על הילד שלי תחת אחריותך. אתה מסיים איתו עוד מעט. בוא תשב איתנו לחצי שעה, תגיד לנו, אתה המשגיח שלו, 2.5, כמעט 3 שנים אתה איתו. הנושא החברתי, תספר לנו את האמת, מה היה, איך אתה רואה אותו, מה אתה היית מתפלל בשבילו, מדמיין שיהיה לו טוב בישיבה גדולה, או מה אתה מפחד על הילד שלי בישיבה גדולה. תגיד את האמת, המשגיח יהיה מאושר, ויגיד, תשמעו, אתם ההורים הכי טובים בעולם, אני לא איזום כאלה שיחות. גם הורים בדרך כלל אומרים, כבר סיימנו עם זה. סיימתם, אבל אם אתם באים לשאול אותי באמת, תדעו לכם, הילד שלכם יש נקודה כזאת, תשימו עליה עין. מי שיעשה את זה, מיליונר, הוא יקבל עצות זהב, מאנשים שכיום, אולי עד היום חשדת שזה לא נקי, אין אינטרסים בתקופה הזאת. כל בעיה שחשדתם או שראיתם, שוב, לא להמציא, לא לחפש בבדיקת חמץ בעיות. אבל אם יש לכם דברים שהיה איזשהם אתגרים, תראו עכשיו, האווירה פתוחה, הילד כבר, יש לו שבגדי הוא הולך לסיים, המשגיח כבר מחכה לשנה הבאה, הוא רגוע, זה זמן מדהים לברר דברים באמת. מכרה זהב, כמו שאמרת. ממש. היסטוריה לימודית, היסטוריה חברתית. כן, נקודות חוזק ונקודות חולשה. והמשגיח מכיר ישיבות גדולות, מכיר את ההבדלים, רואה בוגרים כבר הרבה שנים, מה קורה להם במעברים. זה לא משנה גם אם לא... רגשי, לחץ חרדתי, הרבה דברים יכולים להתגלות לנו, דווקא בנקודה. הרי לא רצית לדבר איתו על זה כל השנה, כי חשבת, אם אני אגיד לו ככה, אז הוא בטח ידפוק אותי בדיל וישים אותו... או הפוך, אני מעורר בעיות, הוא יתחיל לחשוב להגיד. אבל זה לא ייתן לי שבגדלת, די, זה נגמר. שמתם אותו בשבגדלת. אין על מה לחשוש. עכשיו תפתחו. תצאו, אני אגיד עוד פעם, מיליונרים, תצאו עשירים בדעת. וואו, מחכים. מה עושים הורים שמרגישים שיש קושי? אפילו יכול להיות שהם כבר דיברו עם צוות הישיבה, דיברו עם המשגיח, וזה מאשש להם גם את מה שהם הרגישו בבית, תמיד בליל שבס, או כל מיני דברים זה דברים שהם מסכימים איתם מאוד, זה לא רק המשגיח אלא איזה נקודה. הם מתחברים למה שהוא אמר. אם הוא מרגיש את זה, אנחנו מרגישים. אבל הבחור עצמו, כשאתה מנסה לשקף לו את זה, הוא לא חושב שיש צורך בעזרה. מה זאת אומרת, לא רק שצריך, התקבלתי גם לישיבה מצוינת בכלל הזה. איזה עזרה אני צריך? אני במרום האולימפוס. אז מה השאלה? מה הם יכולים לעשות? איך הם יכולים כן לשדר לו את זה? איך הם יכולים... זאת אומרת, אני מבין שהם צריכים להכיל בראש ובראשונה את ההתנגדות הטבעית שתהיה לו. ואני מבין שהם צריכים לשמור על הכבוד של הבחור. אבל איך בסוף לא הופכים את השיח הזה למאבק? איך אנחנו מייצרים איתו איזו שותפות כזו, הייתי קורא לזה? שאלה שיש בה המון חשש לענות עליה טוב, כי יהיו כאלה ששיח בתקופה הזאת יהיה שיח שיציל אותם, ויהיו כאלה שהשיח בתקופה הזאת יפיל אותם.
זה מאוד אינדיבידואלי, אבל אני חושב שהכלל הוא שאם אתה מרגיש שהשיח הזה הולך, כמו שאמרת, למאבק לביזיון מסוים של הבחור. לביזיון, והבחור עכשיו נמצא מה שנקרא על כנפי האולימפוס, שעכשיו הוא התקבל וכו' וכו' וכו', הוא לא יהיה פנוי, אז תחכה שהוא ינחת קצת, ותנשמו עמוק, ויכול להיות שאם הוא לא בר שיח אמיתי לדברים האלה, אז אוקיי, שיתחיל לו עם ההמראות שלו, ובוא נראה, אם בתום הגבהים הוא יתחיל לרדת מהם ולצנוח קצת ויהיו קשיים, אז יהיה זמן להגיד לו, בלי להגיד לו, תשמע, ידענו, אמרנו לך. כן, רק את זה לא לעשות, וידענו מראש ולא אמרנו, גם זה לא צריך להגיד. אולי נכון, אבל אם אני חוזר לנושא של אותם הורים מיליונרים, אולי נכון, אם זה משגיח או איש צוות בישיבה שיש לו קשר טוב איתו, אולי דווקא אם נגייס את הדמות המשמעותית הזו, את הרם, את המשגיח, שהוא ינסה לדבר איתו על זה מהמקום שלו, מסביב, ואז אנחנו כאילו נשמע את זה מהבחור עצמו, ואנחנו מדלגים בו. אולי זה גם יכול להיות. זה עוד מיליון שהרווחנו על הדרך מהשיחה הזאת, שבאמת, השיחה ההיא, יכולים לסכם את זה במשגיח, ומשגיח יתשמע, אם אתם מעודדים אותי, אני אעשה את זה. אז מה, זה בחור יתעצבן עליי? בסדר. אם אתם רוצים שאני אעשה את זה בשמחה. ככה אני חושב שכל משגיח בר דעת יסכים לעשות את זה, ולהסתכן בזה שאולי הבחור קצת יתעצבן עליו, שהוא יגיד, איך הוא סיים איתי, כן, לכן כמובן צריך לבדוק שבאמת יש לו קשר טוב, אם לא פתאום יגיע משגיח שהם רבו 3 שנים ויגיד לו עוד יותר, זה ודאי לא יתקבל. ברור. הרב אורלנסקי, החכמנו רבות, אבל אני כן הייתי רוצה כמה מילים לסיום, אחרי השיחה המרתקת הזו. הסיום שלי הוא יהיה, אולי באמת, זה יהיה סיום של ה-D. מה זה D? היום אנחנו רק מחפשים שיהיה D. ADHD, OCD, ODD, ASD, מה זה D? זה באנגלית, זה disorder, שזה מסיים את כל השמות של ההבחנות ב-DSM, ולפעמים שההורים באים לאבחון או לאיזשהו ייעוץ, ואומרים להם שאין משהו מוגדר או שאין באמת בעיה, הם נורא מוחזבים. הם ממש ציפו שיהיה איזה D. כי זה באמת עולם שהוא מאוד מאוד מלא היום בהבחנות, ומלא איך אמרת מקודם? בתוויות ובכל מיני הגדרות מאוד DSMיות של כן, שמות. האמת שרואים את זה במחלקה שלכם, במרכז האזינו, במחלקה שלנו של קשב וריכוז, רואים באמת את כמות הפניות, הרבה הורים ממש מחפשים. כן, והרבה פעמים אנחנו עושים את ההפך. אומרים להם לא, ולכן צריך לדעת, האבחון, שניגשים לאבחונים ולחפש, לעזור, זה לא לחפש בעיה, זה להיות מקצועי, או שיש בעיה, או שאין בעיה, ויש אתגר שהוא רגשי, או אתגר מצד הטבע של הילד והנער, ולא צריכים לבוא עם ציפייה לאיזושהי תווית, וזה לא אמור לאכזב אם אין, ולא לשמח אם יש. צריך לבוא עם עיניים אמיתיות, פקוחות, ולדעת שזה, או שזאת משימה באמת מקצועית מהעולמות האלה, כמו שאמרנו שיש D בסוף, או לא, או שזו משימה חינוכית, יצר לב האדם רע מנעוריו, לפעמים הילד והנער יש לו התמודדויות שהן מקצועיות, זאת אומרת שמגיעות באמת עם הבחנה, לפעמים זה אופי, לפעמים זה גיל ההתבגרות, ואנחנו מדברים פה על משהו שלא ניכנס אליו בדברי הסיום, רק נזכיר אותו, גיל ההתבגרות הוא פשוט קר נרחב להתפתחות של המון דברים של אי יציבות, של קופצנויות רגשיות וכדומה, וזו תקופה שצריך פשוט לעבור אותה ולראות שהילד מתקדם ועולה בדרך הנכונה, ואם הדברים בסופו של דבר מחפשים לא את ההבחנה ולא את הכדור ולא את השם, אלא מחפשים את האמת ואת הדבר הנכון לעזור לו, אז יש סייעתא דשמיא גדולה, ויוכלו להגיע למטרה הנכונה. בהרבה תפילס. אז לסיום וסיכום, במהלך החודשים האחרונים עסקו הורים רבים בשאלה לאיזו ישיבה הבן ילך. אך אולי השאלה החשובה לא פחות, זה כיצד הבן מגיע אליה. האם הוא מגיע עם הכלים הדרושים? האם הוא מכיר את כוחותיו? האם הקשיים שלו זכו למענה? האם הוא ערוך למעבר המשמעותי שמצפה לו? תקופת ההמתנה
היא לא רק זמן של ציפייה לתחילת זמן הבא, זמן האלול בישיבה גדולה. זו הזדמנות נדירה לעצור, להתבונן, לחזק, ולפעמים גם לסייע במקום הנכון ובזמן הנכון. כי בסופו של דבר, המטרה היא לא רק מציאת ישיבה טובה לבן יקר, אלא לאפשר לבן שלנו להצליח, לצמוח ולהיבנות בתוכה. תודה הרב אורלנסקי על הדברים המהירים. בפרק הבא, שיצא בעזרת השם לקראת בין הזמנים, נעסוק באתגרים והתמודדויות ההורים רגע לפני המעבר לישיבה גדולה. ועד אז, המשיכו להאזין, להבין וללוות. תודה לכם על ההאזנה. האזינו פודקאסט, הסקטים חינוכיים מבית מרכז האזינו. לפניות חייגו 077-226-0000